לא, יש יפה כזה. הדיטל הזה פה של הצווארון הקטן והשרבולים הגדולים האלה, אין יפה כזה. תקשיבו לקאץ'. היה מבצע של 2 ב-120. 2 כאלה ב-120. 1 ב-100. אבל לא ניקח 2? כמובן שכן. אז לקחתי 1 גם בשחור. די, נו. מה נעשה? יאללה, נמשיך. החולצה הבאה היא חולצה שאני חושבת שכל אחת חייבת בארון שלה. היא פשוט בייסיק, אבל וואו וסוגר כל פינה. עזבו ששמתי את זה עכשיו כמו עקומה על הגופייה, אבל הבנתם את הקטע. זאת החולצה, חולצת כפתורים, ארוכה דקה, עם בד מושלם. אני